היי חברים, בואו אני אנסה להסביר לכם למה אני כל כך אוהב את המשחק ארמה 3 ולמה אני ממליץ עליו לכל אחד שאוהב לשחק במחשב ובכלל אוהב משחקים שאפשר לעשות בהם הכל. אז זאת ההמלצה שלי, ארמה 3. אני מכור למשחק הזה כבר שנים, עוד מהימים של אופרשן פלאש פוינט. האפשרויות שיש במשחק הזה הן פשוט עצומות, ולכל אחד באמת שאוהב או לשחק קמפיינים או לבנות משימות, זה המשחק המושלם. יש פה פשוט הכל. מה שאני מראה לכם עכשיו זה בקושי חצי מכמות הרכבים והכלים שיש פה בעצם להשתמש בהם. אבל בואו נתחיל בעצם, אני לא רוצה לבלבל לכם את המוח יותר מדי. אז קודם כל יש לכם את הנשקים, אתם יכולים קודם כל לראות את זה מגוף ראשון או מגוף שלישי, כל אחד איך שהוא אוהב. מבחינת מגוון נשקים, יש לכם כמות אדירה של נשקים לבחור מהם לפי מה שאתם אוהבים. יש לכם פה כל מיני סוגי נשקים שונים, יש לכם כוונות שונות שאתם יכולים לשים, משתיקי קול, ביפודים כאלה שיהיה לכם לנשק, מה שנקרא, לירי יותר יציב. יש לכם אמצעים לראיית לילה, אמצעים מטורפים לראיית לילה. יש לכם ברובי צלפים, יש לכם מכונות יריעה, יש לכם פשוט הכל. יש לכם אפילו טילים נגד טנקים, טילים נגד מטוסים. המבחר פה פשוט עצום. אתם יכולים לשלוט אתם יכולים לשלוט פשוט גם במטוסים, אתם יכולים לשלוט בטנקים, אתם יכולים להיות כל מה שאתם רוצים או במטוס או בטנק, אתם יכולים להיות טייסים, אתם יכולים להיות אלה שאחראים על מערכות הנשק, אתם יכולים להיות נהגים, מה שאתם רוצים בכל צורה שהיא. אני לדוגמה אקח סיבוב על הטרקטורון הזה, ואנחנו נעבור נראה צ'יק צ'אק. כמה אפשרויות יש לכם מבחינת משאיות, טנקים, תותחים. קצת קטן, כולם אתם יכולים לשלוט, כל מיני מערכות בקרה, מסוקים, ענקים, הובלה, מטוסי קרב, כל הסוגים והדברים שיש לכם את הבאז הישראלי ה-F-15, זה הרי אין F-15, אבל עדיין יפה. יש את ה-F-16 גם בגרסה הישראלית, זה כמובן איזושהי תוסה שאתם יכולים להוריד למחשב. כי זה הכוח של המשחק בעצם, הוא open source, קוד פתוח, כל מי שרוצה בעצם יכול לבנות כל מיני תוספות למשחק. המטוסים האלה לדוגמה הם תוספות, יש פה טנקים, יש לך את מסוף הרפת שזה זה אפשר, בלי קשר המוד הזה, אחד המדהימים בעולם ואחד האהובים עליי, הרפאצ'י. באמת מי שבנה אותו עשה עבודה מטורפת. יש לך פה את הפרומן, שזה הפעם אמור להיות מסוק התקיפה שיחליף את האפאצ'י, אבל לא יצא לפועל, היה אמור להיות חמקן, ירדנו הפרק. יש לכם מאמרים, 35, סופר בלולה מכל הסיפים, סופר קוברה ישן, יש לכם פה פשוט הכל. ומה שוב, מה שאני מראה פה מבחינת הכלים, סך הכל, אולי, 40% מכל הכלים שיש פה. סיור קל, יש לכם אפילו נושאת מטוסים וספינות. פה שמתי לכם שני מטוסים כי התקמצנתי פשוט, אבל אתם יכולים לראות פה חתיכת נושאת מטוסים ענקית עם מלא מטוסים עליה או מטוסים מסוקים, וזה פעיל. אתם יכולים להמריא ממנה, אתם יכולים לנחות עליה. יש לכם פה כל מיני כלי שיט גדולים וקטנים, נושאות מסוקים גם. בקיצור, המשחק הזה מטורף. אחד היתרונות הענקים ביותר שלו זה גם הגודל של המפות. המפות פה זה מה שנקרא עולם פתוח, אתם יכולים פשוט להסתובב עשרות קילומטרים ברגל, באוטו, במטוס, ופשוט ליהנות מכל היופי הזה. יש לנו פה בתים שאתם יכולים להיכנס אליהם, הכל בר פיצוץ למי שאוהב לפוצץ דברים. יש לכם פה מגוון מפות ענקי, שוב, יש קהילה ענקית סביב ארמה, פשוט ענקית.
יש המון מפות שאנשים עושים, המון תוספים כאלה שאתם יכולים להוסיף למשחק, יחידות, ציוד, בקיצור הכל, כל הטוב במקום אחד. מי שאוהב את הדברים האלה, פשוט תקנה את המשחק הזה, הוא משחק מטורף. אני נגיד מאוד אוהב ליצור משימות וליצור כל מיני סיטואציות, מדי פעם לפרק כמה אנשים עם כמה מחסניות. בקיצור, סופר מומלץ, זה לא המפה היחידה פה, כמו שאמרתי פה, המון מפות, שוב, שווה, יש לנו...